נשמע את ההורים שלי, רחל בתוכה, ושלום ברחל. ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וכללה, את הברכה אשר תשמעו אל מצוות אדוני אלוהיכם, אשר אנוכי מצווה אתכם היום. והכללה בר מינן, אם לא תשמעו אל מצוות אדוני אלוהיכם, סרתם מן הדרך אשר אנוכי מצווה אתכם היום, ללכת אחרי אלוהים אחרים אשר לא ידעתם, וכו'. פרשה הזאת, פרשת ראה, היא הפרשה שמלאה בתוכחות, חוץ מהעקב, ששבוע שעבר הייתה פרשה שגם היא הייתה מלאה בתוכחות, גם הפרשה ראה. והפלא העצום שהפסוק הראשון תחבירית הוא לא מסתדר. ראה אנוכי נותן לפניכם? היה צריך להגיד ראו, ראו אנוכי נותן לפניכם. מה זה ראה? היה צריך להגיד ראו, או ראו אני נותן לפניכם, לשון רבים, כמו הלפניכם רבים, גם הראו היה צריך להיות רבים, או היה צריך להגיד את הלפניכם בלשון יחיד, ראה אנוכי נותן לפניך היום. איך פתח בלשון יחיד וסיים בלשון רבים? שתחבירית זה לא מסתדר. יש מי שאומר, עוד שאלה יש כאן, למה אמר אשר אנוכי נותן לפניכם היום? היום אומר אני נותן לפניכם. למה אמר היום? מה יש בזה? מה דווקא יש להדגיש את היום? אני נותן לפניכם. אז קודם כל, על השאלה הראשונה, יש מי שתראה שבעניין ברכות וכללות, כל אדם יש לו הגדרה שונה מה זה ברכה. אחד, ברכה, איך אמרו? ברכה ראשי תיבות, ב' זה בריאות. תן לי רק בריאות, עזוב אותי. הוא אומר, לא, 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 לא. תן לי רחמים שרחם עליי הקדוש ברוך הוא שיעזבו אותי בדין. זה ברכה, ב' זה בריאות, ר' זה רחמים, ח' זה כבוד. יש כאלה רוצה שכבדו, שלא יזלזלו בו, יש כאלה מפחדים מהעין הרע יותר מאשר הקדוש ברוך הוא. מפחד, מפחד. אל תגידו, אל תספרו מה שהיה, לא צריכים לדעת, לא צריכים... כאילו, אנשים, אתה משתגע מהם, אכפת להם מהבריאות, מה אומרים עליהם, מה מדברים עליהם, מה מספרים עליהם, שלא ידעו, שלא ישמעו, הכל קוברים, הכל שקט, שקט, כי יש כאלה, זה בדרך כלל הדור הקודם, שאכפת להם מאוד מאוד שלא ניצא רע, שנראה טוב בעיני הבריאות. יכול להיות שמי שמאוד בעניינים של שידוכים, ויש לו ילדים, או אנשים שהם ביחד עם קהילה, אז הוא צריך מאוד לשמור על הריפוטיישן, על המוניטין, על השם שלו, אבל יש גם מגזימים, ממש מגזימים, בתוך הבית ריקבון, סירחון, רשע, סיטרה אחרה, ובחוץ כולם מחייכים. אז לא אמרתי שאדם צריך ללכת בחוץ ולגלות את הכביסה המתונפת שהולכת בבית, אבל עדיין צריך להיות עם טעם, ולא לפחד ממה יגידו ומה יאמרו, ושלא ישמעו, יותר תפחד מהקדוש ברוך. אז יש כאלה, הכבוד שלהם זה יותר חשוב מהכל, ויש כאלה רוצים הצלחה, תן לי כסף, כסף, ממון, ראשי תיבות ברכה, ב' זה בריאות, ר' רחמים, כ' זה כבוד, ה' הצלחה, רוצים את זה, זה הברכה שלהם. ובכללה גם כל אחד והפחד שלו, מה זה כללה? קוף, קשיים, קשיים, יש לו קושי עד שהוא לומד, קושי עד שהוא מבין, קושי לקום בבוקר, יש כאלה קשיים. הרי אני אמרתי כבר פשוט, מה יהיה עם הדבר הזה? סדרו את זה כבר שמעון, כל שיעור אותו דבר. לא יודע, ואכל וחי לעולם. זהו, לא משנה, עזוב את זה, עזוב את זה, עזוב את זה. בכל מקרה, מה שאתה רואה, שיש אנשים, יש אנשים, יש אנשים, שכתבתי בשוט שלי בחלק ג' באבן העזר סימן למד, שאם היה איזה אברך אחד ברכס ברמת שלמה, שהוא החליט שהוא רוצה לחתן את הבת שלו. אז הציעו לו איזה בחור, והוא לא ידע אם הבחור הזה ירא שמיים או לא. רצה לבדוק את האיכות של הבחור, איך הוא? אז הוא שלח אליי מכתב, אמר לי, תגיד לי איך בודקים יראת שמיים של הבחור, כדי שנדע אם הוא מתאים, למה? סוף דבר, הכל נשמע את האלוהים ירא, אם יש יראת שמיים, זה אי אוצרו, אין אי לעלה, ברכות שבת, דף למד א', עמוד א', והיה אמונת איתך חוסן ישורת חוכמה ודעת, והיה אמונת סדר זרעים, איתך סדר מועד, חוסן סדר נשים, ישורת חוכמה ודעת, נזיקים קודשים טהרות, ואפילו יודע את כל התורה בעל פה, אם יראת השם מאוצרו, אין אי לעלה. אם יש לו יראת שמיים, התורה הזאת היא שווה. אם אין לו יראת שמיים, לא שווה כלום. כמו שאומרת הגמרא למד ג' עמוד ב' מסכת ברכות, ואתה ישראל, מה השם שואל מאימך, כי אם נראה את השם אלוקיך. אמר הקדוש ברוך, אמר משה רבנו בשבוע שעבר פרשת עקב, מה הקדוש ברוך הוא שואל ממך? יראת שמיים כולה, מה מבקש? תפחד, תפחד, תפחד. הלוואי שנגיע לפחד הזה, הפחד הזה מראה על יראת שמיים, כמו רבן יוחנן בן זכאי ברכות כ"ח עמוד ב', שלפני שנפטר נכנסו אצלו תלמידיו והוא התחיל לבכות. אמר להם, אמרו לו עמוד הימני פטיש החזק נעיר ישראל, מפני מה אתה בוכה? אמר להם, מילי לפני מלך בשר ודם היו מוליכים אותי שאין מיטת או מיטת עולם, ואם מוסר אותי אין איסור איסור עולם, ואם כועס עליי אין כעס או כעס עולם, אף על פי כן הייתי בוכה, ועכשיו שלוקחים אותי לפני מלך מלכי המלכים שאם כועס עליי כעס לא כל שכן שיבכה, אמרו לו רבנו ברכנו, ולמה הם ביקשו ממנו ברכה?
למה? כי סוף סוף היה ניכר יראת שמיים שלו. זה העיקר. עין בית עמוד בית מסכת יומה, אמר רבה במטותה מנייך, הוא אמר לתלמידים שלו, בבקשה אל תרשו שתי גיהנם. הבאתי את זה פעם, וו עמוד בית ברכות, אמר להם כמו אליהו הנביא, אם השם הוא אלוהים לכו אחריו, אם אתה דתי תהיה דתי all the way. ואם אתה חילוני תהיה חילוני, אז אין עולם הבא, יש עולם הזה, תהנה מהעולם הזה. זה לא כל כך מתאים בהשקפה, כי אנחנו אומרים עדיף אחסן מן בלש, תעשה מה שאתה יכול, לאט לאט, זה בקירוב. אבל אחרי שכבר ראית שהשם הוא האלוקים, ראית שהדת אמת, מה זה השחקנות הזו? מה בגדי העבודה האלה? מה השקרים האלה? אתה הולך רואה אנשים, איזה עבירות, איזה אבונות, עם הכובע השחור שלו עושה את האבונות שלו, עם החולצה הלבנה שלו עושה את האבונות האלה, איזה פושה תחסה את פניו. אז שהלך לי אברך הזה, איך אני יודע אם רצה לחתן את הבת שלו, איך אני יודע אם הבחור המיועד, חתן דנן, הוא ירא שמיים או לא ירא שמיים, אולי הוא לא ירא שמיים והוא שחקן, מה אני אעשה? בשידוכים אתה אף פעם לא יכול לדעת, למה? הוא נותן לך טלפונים לבדוק עליו, של מי הוא נותן טלפונים? של החברים שלו, סחבו. ואתה מרים את הטלפון, צדיק, אומר עליו תעלל. לא משנה, אתה בבוא, אתה מתחתנים, רואים זה מישהו אחר. כמו אחד התחתן עם רחל והיא בבוקר היא לאה. זה מישהו אחר, זה לא מה שאני הזמנתי. איך אתה... בעיה. אז פעם אחד אמרתי באחד השיעורים, שאני שלחתי ל... שאלתי איזה שטחן אחד, תגיד לי. אתה ביקשת ממני הסכמות, טלפונים של אנשים שמכירים. אני מביא לך את האנשים מהמקורבים, מהחצר. מה אני אביא לך, מישהו שידבר עליי רע? מביא לך מישהו רק שידברו עליי טוב. אז מה אכפת לך אם אני מביא לך... הוא אומר בשביל זה, הם מבקשים 2, 3, 4, 5 טלפונים. יש כאלה עושים חקירה כקבה. למה לוקחים הרבה טלפונים? הוא אומר, אחד, קודם כל זה לא מה שיאמרו, ודאי יאמרו דברים טובים, אבל השאלה איך יאמרו? איך יאמרו? אם אומרים את זה בהתלהבות, בשמחה, בטח, חבל לך על הזמן, אני מכיר אותו, מה משהו היה קטן, אני מכיר אותו, צדיק, משהו. עכשיו, אתה רואה שזה מדובר על התלהבות, ואם הוא מדבר, שמע, לא הכי מכיר אותו בעולם, כן, אל תתפוס אותי במילה, אבל... בסדר, אז אתה רואה שזה לא כל כך טוב. זה דבר ראשון, אתה שומע את צורת הביטוי. דבר שני, מצליב מידע. תגיד, מתי הוא איזה, הוא פעם רב עם איזה מישהו בכולל? לא, אף פעם, הוא לא רב עם אף אחד. הוא קם, מתי הוא קם לשחרית? מה? הוא מקפיד בנץ. ככה הוא. עכשיו הוא מתקשר לטלפון השני. הוא רב עם מישהו פעם בכולל? רב? שמע, כל אחד רב. כל אחד רב. היה פעם כמעט קירה, אבל זה הסתיים בטוב. הסתיים בטוב. ואגיד לך את הנכון, גם לפעמים בזה, אבל הוא נרגע, הוא נרגע, ברוך השם, התורה שינתה אותו, חבל לך על הזמן. אז אתה רואה מה זה בין אמי לבין חמי. מה תעשה? מתפלל, מתי הוא מתפלל? הוא מתפלל ב... תשמע, בבין הזמנים, כולם מתפללים מאוחר, מה אתה זה? אז אתה מצליב מידע, אתה רואה שקרים, תופס אותם. אבל ברעיון, כשאותו אחד שלח לי מהרכס מרמת שלמה שהוא רוצה לבת שלו, אדם ירא שמיים, הוא לא רוצה איזה אחד שק תפוחי אדמה. ויש הרבה שקים, יש הרבה שקים. תפוחי אדמה, בטטת, גזר, יש הרבה כל סוגים של שקים. אבל הוא רוצה תפודים. אבל הוא רוצה משהו בחור טוב. למה? הוא גם מביא ירקרק חרוץ. מה נוציא את הכסף שלנו על איזה אחד שהוא מחמם כיסא? אנחנו רוצים אחד שהוא עמל. אז הוא שאל אותי, וזה נקרא מה שנקרא קלה עם כלכלה. היא באה ביחד עם, הכל בא ביחד, עסקת חבילה. היא באה עם בית, עם זה. טוב, הבחור כמובן זה אשכנזי, ספרדים לא מביאים, מה מביאים ספרדים? שעון, מה מביאים? אבל שס. אז מה לעשות? זה כל אחד משהו הזה. איך אמרו שאתה בא לנחם אשכנזים, אתה אומר להם המקום ינחם אתכם. למה המקום?
המקום שהוא השאיר, השאיר וילה, השאיר נכסים, השאיר זה, המקום ינחם אתכם. את זה שאתה בא לאשכנזים, אתה בא לספרדים, תנחמו מהשמיים תנוחמו. מה יש? מה? השמיים תנוחמו. ואלה אצל הזה. היום גם לספרדים, ברוך השם, ופרצת הים, אבקד מה, הכל טוב. אבל הוא רצה לדעת איך נתפוס אותו בעירת שמיים. אז כתבתי לו תשובה ארוכה בשוט חלק ג' מרכבות ארגמן, באבן העזר סימן למד. ושם הבאתי כמה וכמה קריטריונים לתפוס את הבן אדם לבדוק אותו בעירת שמיים. אבל אני אמרתי, עד שאתה בודק את העירת שמיים של הבחור המשודח, המדובר, אולי תבדוק את העירת שמיים שלך קודם. למה? אומרת הגמרא סמך עמוד ב', מסכת בבא בתרא למעלה. אמר רבי שמעון בן לקיש, התקוששו וקושו, קשות עצמך ואחר כך קשות אחרים. אל תבוא לבדוק אם מישהו יש לו עירת שמיים, שאתה אין לך עירת שמיים. הקצעק, אתה בא אליי אסור, אתה צועק על כולם, תהיו ירא שמיים. אתה ירא שמיים מה שאתה צועק, או אתה סתם מדבר? אלא אם כן, הוא אומר בלשון רבים, כולנו צריכים להתחזק בעירת שמיים. אז הוא נותן מוסר גם לעצמו. איך אומרת הגמרא בבא בתרא תדבר תזיין? הגמרא אומרת, נחפשה דרכנו ונחקורה. שהוא אומר לו, טול קיסם מבין שיניך, אומר לו, טול קורה מבין עיניך. אתה מוכיח אותי על קיסם קטן מהשיניים, תראה, יש לך קורה מול העיניים. אז הוא אומר, אם הוא אומר ביחד, נחפשה דרכנו, כולנו ביחד נחפש את הדרכים שלנו, ונחקורה, נחקורה. הקורה לא יגיד לו כבר טול קורה מבין עיניך, זה נח, זה ישים אותו בצד, כי אמרתי נחפשה. אז אם זה כולנו ביחד, אז כולנו ביחד, ואז נחקורה. הנח הקורה ולא יהיה שום כתרוגים בין שתיהם. איך שיהיה, כתבתי לו תשובה ארוכה, ובאחד ה... קריטריונים שם, הדבר הראשון זה מה שהביא חזון איש, והביא את זה גם רב חיים קניבסקי, אבל כמובן שרב חיים קניבסקי מתבסס על החזון איש, ואני מתבסס על שתיהם, ואני חושב שזה פשוט פשטות גמורה, והשתבח שמו שכיוונתי לדעת עליון, כי כתבתי את זה לפני שראיתי את מה שהם כתבו. והדבר הראשון, לבדוק את הבן אדם בעירת שמיים, זה תפילה. זה תפילה. קודם כל השעה שהוא מתפלל. איזה שעה הוא מתפלל? האם הוא מתפלל בתוך הזמן של קריאת שמע, או מאלה שקוראים לך קריאת שמע ואחר כך קוראים לך את התפילה? בלבלים והופכים את כל העולמות, שם גופייה על החולצה. ואם הוא מתפלל בנץ, יש בו יותר יראת שמיים, שהוא מדקדק במצוות, בדף ת' במסכת ברכות. הגמרא אומרת, כי איילית אתם שייל במעמד כל בני החבורה, על רב ברונה אחיד, האדם גדול ושמח במצוות. מה קרה? למה הוא אדם גדול ושמח במצוות? למה? פעם אחת שמח גאולה לתפילה, ולא פסיק חוכה מפומק כולה יומה. הגמרא אומרת, תוספות כותבים, כולם מסמיכים גאולה לתפילה. גאל ישראל, השם שפתי תפתח, גם אם הוא מתפלל ב-12. אז מה הרעיון כאן? אלא שהיה מתפלל ותיקין. וזה עשה אותו אדם גדול. ורשי כותב, ותיקין מדקדקים במצוות, אנשים ענוותנים ומדקדקים במצוות. אף פעם לא הבנתי את רשי, מה שייך ענווה לזה שהוא מתפלל בוותיקין? יש הרבה מתפללים בוותיקין גפתנים. אז מה הרעיון? למה הוותיקין עושה אותו ענוותנים? כנראה שעצם זה שהוא קרא את עצמו מהמיטה, זה מראה על מידה שבכל זאת הוא רוצה לתקן את עצמו. זה לא קל. בחורף קל להתפלל בנץ. מה, נץ מגיע לשבע. בברוקלין 7:20. פעם הייתי ברוסיה, נץ 10 בבוקר. ירדתי מהמטוס, עשיתי פלייט, קונקשן פלייט, אז חיכיתי, אני רואה 9:30, אני אומר, ריבון העולמים, אני מתגרד, אני בחיים לא היה לי דבר כזה, 9:30 לא התפללתי. אמרתי, שאלתי את האנשים, אולי השעון לא טוב, מה השעה? אומר לי 9:30, אמרתי לו, איזה, בלילה, בבוקר, איפה אני נמצא, מה קורה פה, על הירח, איפה עוד חתם אותי? אמרתי לו, איך 9:30 ואין שמש? אומר לי, חדשו, חדשו. אמרתי לו, שתו איתה. מה אתה יש לך? מה זה? איך 9:30 ועוד לא אין, אין שמש בשמיים? אמר לי, זה פרוסקה. זהו, זה ככה רוסיה. 10, היה 10:50 נץ. משהו מבעיל. עכשיו, איך אנשים מתפללים שם? איך הולכים לעבודה? לא יודע, מה מתפללים בעבודה? אז מה, עושים עכשיו שני וחמישי וסליחות והכל בעבודה? אז מתי אתה, מלאכה מתי עליה? לא יודע איך זה עובד. מה אתה אומר? חבל שלא פה. אתה דרכך לזרוק רימון ולברוח, זה דרכך. כן, כן, חבל שלא. אל תדאג, יש כאלה גם בלי הנץ של 10 מתפללים ב-10. אל תדאג. בכל מקרה, מה שיצא מכאן, צריך דבר ראשון כדי לבדוק אותו, זה התפילה. זה התפילה, קודם כל שעה. איזה שעה הוא מתפלל? עכשיו, תלמידי ישיבה שמחויבים לסדרים של הישיבה, ואם לא התפללו בישיבה, מעיפים אותם.
ובצדק, ובצדק. למה? מצד אחד זה בצדק. כי הראש הישיבה רוצה לעשות מצוינים. הוא רוצה, אני נדמה, אני מחזיק אותך, אני רוצה, אתה תלמד פה טוב. רק בעיה אם זורקים אותו לרחוב. זה צריך הרבה מאוד לתת הדעת. זרוק אותו לרחוב כי הוא לא קם לך להתפלל בשבע בישיבה. אז עכשיו קם, זרקת אותו לרחוב, השארת אותו בבית, ומה יהיה עם הבחורצ'יק הזה? מה יהיה איתו? בגללך אתה איזה... כמה גיהינם יש לאנשים כאלה, אני לא מקנה בהם. מה זה? איזה פחד זה? איזה אחריות זאת? זרקת מישהו מהישיבה, תמצא לו ישיבה אחרת שמתאימה לו. אל תזרוק אותו לים שיש שם הקרישים. זרוק אותו למדרחוב בן יהודה, אחרי זה אתה רואה שם הבחורי ישיבה שבבניקים מסתובבים, מחפשים שם ריגושים וחוויות. תמצא לו ישיבה אחרת, תגיד לו, תשמע, זה לא מתאים, פה יש כללים. בוא אני אעזור לך למצוא אחרת. יש ישיבות גם לאנשים כאלה שיש להם תפילות בתשע, תשע וחצי, עד שיתחזקו בעירת שמיים, מה נעשה? יש גם כאלה. אבל לזרוק אותו מהישיבה ושילך לרחוב? הרקת אותו, עשית אותו יותר, עכשיו יהיה חילוני. באשמת מי? באשמתך שלא ידעת להנהיג אותו. לא סיפרתי לכם פעם שהרב יהודה צדקה בא אל הרב מרדכי אליהו פעם. סיפר לי את זה הבן שלו, הרב יוסף אליהו, השם ישמור אותו. אמר לי, תשמע הרב מאיר, פעם אחת בא אל האבא הרב יהודה צדקה. אמר לו, יש לנו תלמיד בישיבה בפורת יוסף שלא אי אפשר לבשר אותו. אי אפשר ליישר אותו. תמר, תמרורים בתמרוריה עומדת ואי אפשר למתקה. עקום. כמה אני מנסה? שאל אותו הרב מרדכי אליהו, אתה ניסית לאיים עליו שהוא יעוף מהישיבה? ישיבת פורת יוסף. אז הייתה ישיבה מעוללה. איך אמר הרב, הרב צדקה פעם אמר, מחילה, הרב עתיה, פעם אמר, אם לא קמה כל ישיבת פורת יוסף כדי להוציא את חכם עובדיה, היה שווה לישיבה הזאת לקום. ככה אמר אליו. טוב באמת, תראה מה שהוא עשה, כי הפך את כל העולם לתורה, את כל העולם הספרדי. הרים את קרננו, איפה היינו, מטה מטה, ואם לא הוא, מי כל הישיבות האלה, כל הלימוד תורה שעושים בימי העצמאות, מי הקים את הכל? זה חכם עובדיה הקים את זה. מי שמכיר אמר לי הרב ברוך שרגה שמשמור אותו, הרב של גבעה הצרפתית, אמר לי מי הקים את כל הישיבות, כל מה, אחר כך גלגל שלג זה התחיל להיות, אבל מי הקים את זה בהתחלה? היו צוחקים עליו על חכם עובדיה. היו אומרים לו, אתה מדבר לבעלי בתים. והוא אומר, כן, אני הולך לדבר לבעלי בתים. מי הרים את כל הקרן של הספרדים? והקדוש ברוך הוא הרים אותו מעלה-מעלה. לוויה כמו שהייתה לו, לא היה לאף אחד בהיסטוריה. אולי משה רבנו היה, אולי לגדולים, אבל בהיסטוריה המוכרת לנו, מספרים כאלה, זה לא היה. ולמה? וירא השם אלוקים את כל אשר עשה. למה כתוב על האדם בסוף כי טוב? לא כתוב ביום השישי שהוא עשה את האדם כי טוב. אדם אתה לא יודע אם הוא טוב או לא טוב, אלא בסופו. תראה לפי הלוויה שלו, תראה לפי ההתנהגות שמה מספידים אותו, מה מדברים עליו, ותשחק ליום אחרון, שם הכל נקבע. אז נו, הרב יהודה צדקה, בא לרב מרדכי אליהו, אמר לו, שמע, יש לנו ילד אחד בישיבה שהוא לא מצליחים לאשר אותו, מה נעשה? זרוק אותו מהישיבה? אמר לו, רגע, לפני שאתה קופץ למסקנות, לזרוק. גם אז הרחוב לא היה כמו היום. היום יש אייפונים, היום יש אינטרנטים פרוצים, היום יש אשת פוטיפר מסתובבת ברחובות מחפשת קורבנות, היום יש יצר הרע קשה ביותר, הטומאה קורא לך, טמא טמא יקרא, טומאה אומרת בו. היום זה צריך 20 פעמים לחשוב לפני שאתה מעיף מישהו מישיבה, לפני מישהו שאתה זורק מבית כנסת, אולי בגללך הוא יהיה חילוני, וכל הדורות, אז יופי שזיקית 200 אנשים, הכנסת אותם לישיבה ועשית אותם תלמידי חכמים, ומה עם אחד שעשית אותו חילוני? הוא, כלו וכל זרעו זועקים אליך מהאדמה. זה לא רק הוא, זה זרעו וזרע זרעו שאת כולם, אולי יהיה זכות שמישהו יחזור בתשובה עוד שמה. והכל על הצוואר שלך. מה זה, קל להיות ראש ישיבה? זה אחריות עצומה. זה לא דבר של מה בכך. אמר לו הרב למרדכי אליהו, דיברת איתו, איימת עליו שתזרוק אותו מהישיבה? אמר לו, דיברנו. ועדיין, ממשיך בשלו. לא רוצה לבוא לסדרים כמו שצריך. לא שהוא חס ושלום, יש לו אייפון בישיבה, חס ושלום. לא שהוא עכשיו עושה עבירות מלמד אותם. זה תפוח רכוב בתוך ארגז, כל הארגז רכוב. אם רכוב, אין ברירה, אין עצה ואין תבונה נגד השם. צריך להוציא, מה נעשה? שלא יקלקל את האחרים. גם זה חרם על האחרים, לפחות מה שאפשר מצילים. איבר, יד אחת יש בה סרטן בר מינן, קורטים את היד כדי שכל הגוף ינצל. כואב לכרות את היד, אבל מה נעשה? אין ברירה שלא יערוס את האחרים. אלה דברים של היגיון. כל דבר צריך שאלת גדול דור. זה לא דבר של מה בכך. אמר לו, איימתי עליו, ועדיין ממשיך בשלו. אמר לו הרב מרדכי אליהו, ואתה ביקשת ממנו, אמרת לו שתביא לו סוכריות?
אמר לו, איזה ילד בן 20 רבנו, איזה סוכריות, מה יעזור לו סוכריות? אמר לו, לא הבנת, לא התכוונתי סוכריות סוכריות, אמרתי סוכריות, יעני, יתחיל לעשות כסף, ילמד, יקבל מלגה, יקבל זה, למרות שתלמידי ישיבה לא מקבלים מלגה, רק אברכים, אלא אם כן הם יוצאים למבחנים או כל מיני כאלה, אבל מה שנקרא תמריצים, נתת לו תמריצים? אמר לו, נתנו לו תמריצים, הוא מקבל מהתמריץ יותר מאשר אברך. ולא, לא מתייסר, לא מתיישר. מה נעשה? אמר לו הרב מרדכי אליהו, התפללת עליו? אמר לו, התפללתי עליו. אמר לו, הלכת לברכת כהנים עליו ובכית? אמר לו, מחילה, אמר לו, התפללת? אמר לו, כן. אמרת, הלכת לברכת כהנים? אמר לו, כן. התענית עליו? אמר לו, התעניתי. שאל אותו, בכית עליו? שתק. אמר לו הרב מרדכי אליהו, אם לא בכית עליו, מה, איך אתה מצפה שיתעוררו עליו רחמים? והלא רבי עקיבא בן יוסף בזוהר. האמת שזה, טוב, תפתחו את הזוהר החדש דף סמך. זה לא בדיוק שם הסיפור, אבל אותו סיפור. שכשהיה איזה אחד שבא אליו מהמתים וראה אותו שהוא היה מהלך ועצים שהוא אוסף אותם, היו שורפים אותו, אתם מכירים את הסיפור הזה מהזוהר? ואמר לו, מה אתה, מהחיים או המתים? אמר לו, מהמתים אני. אמר לו, ומה אתה אוסף עצים? אמר לו, כל יום גזרו עליי לאסוף את המכסה של העצים האלה ושורפים אותי ואז מחיים אותי בחזרה כמספר הפעמים שעשיתי עבירות. אמר לו, כלום, שמעת, תקנה יש לך? אמר לו, אם הייתי משאיר ילד אחד בעולם שהיה אומר עליי קדיש וברחו והפטרה, זה תוספות שלי, והיה משתדל עליי, היו מצילים אותי מהדין. אמר, ובן, לא השארת? אמר, אגיד לך את האמת, פעם אחד הוא אותו רשע, עיבר איזה אישה במדינת הים, במקום כך וכך, ולא יודע אם נולד בן או בת, אם חי או מת. אמר, לא, אל תדאג, אני אלך להציל אותך. אומרת הגמרא, הלך רבי עקיבא לאותו מקום, שאל, איפה, שאל, פלוני, אלמוני, שמעתם? אמרו, די, מת, בכף הקלה. הלך, שכן, שם רשעים מרכב. כלום בן יש לו? שמעתם עליו? אמרו, השאיר אישה מעוברת, אפילו לא הייתה אשתו, ונולד בן, אימך ואידך יותר גרוע מאבא שלו זה. מה זה? עובד בממשל, לוקח, שוחט את העניים, מוריד אותם מטה-מטה. מה זה? אמר, איפה הוא נמצא? אמרו לו, שמה, על גבעת זה. אתם יודעים איזה גבעה, שתי אותיות. מתחיל ברש, נגמר במם. לא בירכתי, נכון? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. טוב, אמר לו, טוב, תן לי להיכנס. אומרים לו, אי אפשר. אמר לו, אני אלך לשם. הלך רבי עקיבא ואמר, ריבון העולמים, אבא לי תאר מסעים בידו, תעזור לי לפתוח את הלב של אותו בחור שאחזור בתשובה. אומרת הגמרא, הלך רבי עקיבא, תפס את הילד הזה, אוי אבא די וקף מנוע זה ג'ו אבו סווארי היד. אמר לו, אבא שלך מת? אמר, מת! יאללה, ברוך שפטרנו, גם לא ישיר שום דבר בירושה. טוב שעלך, רק ישיר חובות ושרוכים. אמר לו, אבל ראיתי אותו. אמר לו, כן סבא, גם אני ראיתי אותו. תספיק. אמר לו, לא, אני באמת ראיתי אותו. ואמר לי שמתייסר ורוצה שהבן יבוא לבית כנסת. אמר לו, לא בא לבית כנסת. איך אני? אמר לו, מה? סבא שלך מסכן בכף הקלה, צריך שיגידו עליו קדיש, רחמיו על כל מעשיו. אומרת הגמרא נדרים דף פ"ג עמוד ב' באחי תן לליבו, מלמד שמי שמספיד מספידים אותו, מי שקובר קוברים אותו, מי שבוכה בוכים עליו. אם אתה רוצה לראות איך יעשו עליך השכרה, תראה איך אתה עושה השכרה על אבא שלך. גלגל הוא חוזר בעולם, מי גבר יחיה ולא יראה מוות, כולם ימותו, איך אתה מתנהג ככה התנהגו עליך. אמר לו, עזב, אתה מוות על הקרים. אומרים בעיראקית, אלוהים גדול, מה אתה עכשיו מספר לנו סיפורים על אבא שלי שאני אעשה לו אזכרות? עזוב, אין לי כוח לעשות עליו, גם לא מגיע לו כלום. אמר רבי עקיבא, בבקשה, טוב, תבוא לבית כנסת. אומר לו, לא בא לבית כנסת. Read my lips. No go to shul. לא משנה שלא ככה אומרים, אבל ככה הוא, אותו אילג. אומר הזוהר, צם רבי עקיבא 40 ימים על הבחור הזה. 40 ימים לפתוח את הלב שלו בתלמוד התורה, ויש כאן ראיה ניצחת למה שכתבתי בשו"ת מרכבות ארגמן בחלק ב', האם מועיל להחזיר מישהו בתשובה על ידי תפילות ותעניות. כי לכאורה זה הבחירה שלו,
ואין ספק בעולם בכלל שוודאי מועיל. אתה יכול לעזור למישהו לחזור בתשובה על ידי הדמעות, על ידי התפילות, על ידי התעניות, ומילנו יותר מרבי מאיר בעל הנס במסכת ברכות בדף יהודה עמוד א', שהגמרא אומרת שם על רבי מאיר בעל הנס שציירו אותו הני בריונה, בריונים, ארסים, הפנטרים השחורים, מקטמון. הם כבר לא בקטמון? קטמון של מעלה הם כבר. הם פה. צ'רלי, צ'רלי, לא היה אחד צ'רלי? הוא חי, שיהיה בריא השם ישמור אותו. חי וקיים השם ישמור אותו. טוב, הוא היה בכנסת פעם, שמעתי. עשה להם בית ספר, טוב מאוד. חבל שהוא לא שם גם עכשיו. אבל הכל פנים, יש את הפנתרים. הלך שם רבי מאיר, ראה אותם. ביי רח מהלב, הלוויו אחד ילימותו. ביקש עליהם רחמים שימותו ויפסיקו לצער אותו. למה? אומרת הגמרא במות סמך ג' עמוד ב', נבחר מוות מחיים, עדיף לרשעים שימותו ולא שיחיו ויתחייבו יותר גיהינם. איך אומרת הגמרא? דף עין א', מסכת סנהדרין, מיתה לרשעים טוב להם וטוב לעולם, שינה לרשעים טוב להם וטוב לעולם, התחייבו פחות דינים. לכן ביקש רבי מאיר רחמים עליהם שימותו. באה לו ברוריה, אמרה לו, מייקה חזית, מה אתה עושה? איתם וחטאים מן הארץ ורשעים עוד אינם בכי נפשי את אדוני הללויה. כתוב איתם וחטאים חטאים ולא חוטאים. אמר לה, אז מה נעשה? אמרה לו, תתפלל עליהם שיחזרו בתשובה. אומרת הגמרא, ביי רחמיר עליו והדרו בתיובתה. אתה רואה שאפשר להחזיר מישהו בתשובה על ידי תפילות. ככה היה עם אבא חזקיה, שהתפלל שימותו, ואשתו אמרה לו, תבקש עליהם רחמים שיחזרו בתשובה. ביקש רחמים וחזרו בתשובה. אז גם היה רבי עקיבא, צם 40 יום על הבחורצ'יק הזה. שכל הקליפה, הרי למה האדם לא חוזר בתשובה? יש עליו קליפה. מידות רעות, הרגלים רעים, גאווה, עריות, מאכלות אסורים, קליפה, יש קליפות. כל הקליפות האלה מסתירות את הגחלת. כל יהודי יש לו גחלת בפנים, רוצה לעשות רצון הבורא, ישתבח שמו. כל יהודי יש לו גחלת. צריך לעורר את הגחלת שתשרוף את כל הקליפה, אבל עד שאתה מגיע לגחלת, איך מגיעים לגחלת? יש כאלה שמרוב עבירות לא האמינו על הכמות העבירות שלהם עד שהגחלת התפרצה מהעבירות, העבירות החזירו אותו בתשובה. כמו רבי אלעזר בן דורדיה, בדף י"ז במסכת עבודה זרה, שהגמרא מספרת עליו, עד שעשה מעשה מכוער עם אותה פרוצה שהוא עבר 7 ימים ו-7 נערות, הפיחה בשעת תשמיש, אמרה לו, מה זה לא חוזר למקומו, אף אותך לא מחזירים בתשובה. על המילה שלה חזר בתשובה. גדולת המחזירות בתשובה להיית הזאתי. חזר בתשובה, שם ראשו בין ברכיו, גאה בבכי ומת, יצאה בת קול ואמרה, אשריך רבי, אלעזר בן דורדיה, אתה מזומן לחיי עולם הבא. מה קרה? מרוב טומאה, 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 לא יכל יותר, כבר התפוצץ הטומאה, מרוב הגחלת, האהבה, תמיד הוא... מה היה שם? הוא תמיד ידע, יש לי מקום לחזור לטאטה. יש לי מקום לחזור לאבא בשמיים. כשהיא אמרה, זהו, נגמר, אחרי שעברת 7 ימים, 7 נערות, באת אליי, דן דיל, לא יקבלו אותך לעולם בתשובה כבר. אתה הגעת לקרקעית, נתקע לו את הקשר עם ההבנה שאני עוד יכול לחזור בתשובה. חתכה לו את החוט שמחזיר אותו לבית של הקדוש ברוך הוא, שיפתי בבית השם. חתכה לו את החוט, הוא רץ בחזרה מהר לבית של הקדוש ברוך הוא. מהר, כי כל יהודי יש לו רצון לעשות רצון הבורא ברוך הוא. יש גחלת בפנים, מה שאומרת הגמרא, ראש השנה דוו, קידושים דפנון, בבא בתרא מ"ח, תרחין כ"א ובמות קובב. כולם זה עמוד א', אז יהיה לכם קל לזכור. שם אומרת הגמרא, מקים אותו עד שיאמר רוצה אני. כותב הרמב״ם, הלכות גירושים פרק ב' הלכה כ', כותב שם הרמב״ם, מקים אותו עד שיאמר רוצה אני. זאת אומרת, שם הגמרא מדברת על גט מעושה. בן אדם לא, לקח אישה, יודעת מה? כן, מצמנת אותי? ככה? פרינציפ? אין גט. אין גט! תישארי עגונה כל ימי חייך, פרינציפ, אין גט, לא תקבלי. מה עושים בדין? הרי אי אפשר להתיר אותו. מה נעשה? מכריחים אותו להביא גט. תופסים אותו שתי בעלי תשובה שלמדו קראטה, שנאמר לפני קראטו מי יעמוד. זה תופס אותו מיד, זה תופס אותו מיד, ומתחילים דרכיה דרכי נועם, דיש, בכל נתיבותיה, דיש, שלום. מה שהגמרא אומרת, מקים אותו עד שאומר רוצה אני.
אתה מביא לגט? לא מביא. מה? דיש, דיש, טוב, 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 דיש, טוב. טוב, אני מביא. מביא? עכשיו נותנים לו ומביאים לגט. שואל הרמב״ם, אבל הוא לא רוצה. זה גט מעושה, אתה גרמת לו, הוא לא רצה להביא גט. אומר הרמב״ם, הוא רוצה, הוא רוצה. אבל הוא לא רוצה, הרבצת לו, הפעלת עליו לחץ פיזי לא מתון, אז הוא נשבר ואמר בסדר. הוא לא רוצה, אומר הרמב״ם, הוא רוצה. אלא מה היה כאן? כל יהודי יש לו גחלת לעשות רצון הבורא. יש קליפה של מידות רעות, קליפה של גאווה, קליפה של המאכלות אסורים, קליפה של העריות, קליפה. כל מכה מקלפים קליפה, עוד מכה מקלפים קליפה. כשהוא אומר אני רוצה, אני רוצה, הגענו לתוך הגחלת הזאת, הוא באמת רוצה. דרך מדהימה לתת לגידימציה לאלימות. אני אוהב את הרעיון הזה. בגלל חולשת הדברים כנראה הרגיש מהריק רבי יוסף קולון, היה לפני 500 שנה בערך. שאלות ותשובות מהריק בסימן סמך ג' חוות יאיר, רבי חיים יאיר בסימן נון ה' ושתיהם מפלפלים בביאור הזה של הרמב״ם. אבל אתה רואה שכל אחד יש לו גחלת לעשות רצון הבורא. הלך רבי עקיבא בן יוסף, היא טענה עליו 40 יום להוריד עליו את הקליפות. הוריד עליו את הקליפות, אחרי 40 יום הוא בא לבחורצ'י כזה, אומר לו אולי בכל זאת תבוא לאבא שלך תגיד איזה קדיש, אולי תבוא תגנס לבית כנסת. פתאום אמר לו אותו אחד, תשמע רב, חשבתי אולי אתה צודק, אני אבוא, אני... פתאום השתנה, היה תקליט אחר, הפך תקליט מה שנקרא, השתנה. הגיע, התחיל ללמד אותו, ללמד אותו לקרוא, אפילו לקרוא הוא לא ידע, ללמד אותו הפטרה. והזוהר שמה כותב, זה מעשה לא נעשה עם רבי עקיבא, זה נעשה עם רבי נחום הפיקולי. ואחרי זה הזוהר כותב, וכן היה עם רבי עקיבא. איפה ראיתי את זה? רגע, רגע, תנו לי. יורד הסימן שינה עין וב, כותב שמה הגרם, מביא את זה מאבל רבתי, פרק ב', והוא כותב שזה לא נמצא אצלנו באבל רבתי. אז פתחתי, לא נמצא. אבל יש הרבה אחרונים שהביאו את זה משם, וכתבו שהמעשה עם רבי עקיבא, ובאמת המעשה לא היה עם רבי עקיבא, היה עם מישהו אחר, ואז דואר הכותב, וכן נראה עם רבי עקיבא. זאת אומרת שהיו שתי סיפורים כאלה. איך שיהיה, לא משנה, זה פוליטיקלי קורקט, זה לא משנה לרעיון. את הרעיון, אתה רואה מכאן שהזוהר כותב שבא אליו המת בחלום, אמר לו רבי, ינחמו, ינחמו אותך מהשמיים כאשר ניחמת אתה אותי. ברגע שאמר עליי קדיש שחררו אותי מגיהנם, ואחר כך אמר ברחו, העלו אותי לגן עדן, עלה עשה הפטרה, שמו לי כיסא, חידש בתורה, שמו לי כתר על הראש. מעלה שמה שהבן עושה בשביל אבא שלו פה, תראה איזה מעלה. מה הגמרא אומרת דף קוף דלת במסכת סנהדרין? ברא קרא דאבוה, בן זה הרגל של אבא שלו. כמה שזה, כמה משם זה מובא, משם היסוד של המאמר הזה. זה לא בדיוק שם, אבל שם היסוד. מה? זקן היה לו. למי? כן, היה זקן, זקן צרפתי. מה נפקא מינה אם היה לו זקן? כן. בכל מקרה, מה שאתה רואה מכאן, אתה רואה מכאן יסוד שיש תועלת בזה שאתה מבקש ממישהו אחר לחזור בתשובה. אז זה, עכשיו, אתה זרקת אותו מהישיבה, מה הוא יעשה עכשיו? לאן הוא ילך? אתה אם לא תתפלל עליו, אם לא תיקח אותו, זרקת אותו, הוצאת אותו, לאן הוצאת אותו? לרחובה של עיר? היום הרחוב של העיר זה מבול, תיבת נוח היחידה שנשאר לנו, זה הבית כנסת, בית מדרש, כולל וישיבה. זה הלוואי גם שמה הכל יהיה יבש ולא ייכנסו מים. גם שמה לא הכל אטום 100%. אבל אם אנחנו לא נדאג לפח שמן היחיד שנשאר לנו, שזה הכולל, הבית כנסת, הישיבה, המקומות של התלמוד תורה, אם לא נדאג שזה יישאר, תימאו כל השמנים כבר. כל השמנים תימאו. הכל תמה בחוץ, מבול של תומעה וכפירה ועריות ופריצות. מבול, את נחלתי שמתם תועבה, תבואו תתמו את ארצי עם כל השטויות שהם עושים. אם לא אנחנו ניכנס לכולל, לבית מדרש, לבית כנסת, נשמור שלפחות אלה, הקד שמן הזה ישמר, כבר תימאו את כל השמנים, שכאן לא יהיה נזילות של מים. אז זה חמור מאוד. אמר לי, אז איך אני אדע? אותו אברך שואל אותי, איך אני אדע איזה, מי זה ירש המים בשביל הבת שלי? אמרתי לו, קודם כל תבדוק באיזה שעה הוא מתפלל. ואם הוא בישיבה, מה יעשה אדם שהוא כבר בישיבה נמצא? איך נדע? הרי בישיבה כולם מתפללים אותה שעה. אמרתי לו, תבדוק בבין הזמנים מתי הוא מתפלל. אוהו. ואם אתה רואה אותו בבין הזמנים מתפלל ב9, 10, 11. מה זה? מה זה צריך להיות? צריך לסגור.
תראה איך צורת התפילה שלו. אתם יודעים, יש פה בשבתות, בכל השכונה פה, מרוב שברוך השם פרצת הים, אבקד מצפון, אבל נגבה, כמויות של, של יהודים מתפללים. כמויות, אנשים מתפללים ברחובות. תלכו ליד שלום, תראו כולם בחוץ מתפלל, ברחוב, לא מחוץ לבית כנסת נגיד כמו פה, ברחוב, פה תבואו למוסיוף, כאן כל השדרה פה אנשים מתפללים ברחובות. למה? למה ערב שבת זה התפילה שלך? למה ברחוב? איזה צורה זאתי? איך אתה מראה לילד שלך כבוד של שבת? אתה מתפלל ברחוב? אז אבל עכשיו התחילו את המניין, אז תחכה, פעם הבאה תבוא יותר מוקדם, או תחכה למניין הבא, כנס לבית כנסת. איזה צורה זאתי? מה, אתה רוצה רק להחתים כרטיס כדי, הנה, התפללנו, בוא נלך לאכול? איזה שבת זאתי? איזה צורה זאתי? איזה כבוד זה? איזה חינוך? קולקל. מה הילד רואה? יאללה, בוא נגמור את התפילות ונלך הביתה לאכול. במקום שתשב בבית כנסת, בנועם, תתפלל, חזנים אברכים, לא כל אחד שעולה חזן, קולו ערב ומעשיו כמו של עורב. ככה היה חכם עובדיה היה אומר. יש חזננו לפי מעשינו. יש חזן של בית כנסת של צדיקים וחזן של נמל יפו. יש גם כאלה. היום אני אעשה בעזרת שם שיעור על חזנים במעלה אדומים. כמה זה חמור. מעלים כל אחד. וצריך ברוך השם שאתה תהיה ירא שמיים. תראה, אתה אומר לי איך נבדוק לחתן אם יש לו יראת שמיים. קודם כל תבדוק אתה אם יש לך יראת שמיים. איך התפילה שלך, באיזה שעה אתה מתפלל. והצורה של התפילה. עזבו, דיברנו עכשיו על זמן ומקום. מה צורת התפילה? האם הצורה של התפילה היא בתחנונים, מה שמורה מרן כותב בשולחן ערוך אור החיים סימן צדיק ח', לעולם יהיה תפילתו של אדם בתחנונים, שאין תפילתו של אדם נשמעת, אלא אם כן משים נפשו בכפו, כמו שאומרת הגמרא בתענית בדף ח' עמוד א'. בתחנונים, לא יעשה אדם תפילתו כבה, כך כותב מרן, מביא את המשנה באבות צדיק ח', בסימן צדיק ח' באור החיים. צריך להיות בגעגועים, בכיסופים, באהבה, בדבקות. אני נהנה לראות אנשים כאלה, אני נהנה, זה כיף לי, זה טוב לי, ויש הרבה טובים, משתבח שמו, הרבה טובים שמתפללים בכיסופים, בהרגה, ומבקשים מהקדוש ברוך הוא, בבקשה, אני אהיה ילד טוב, תעזור לי, אני מתחנן לפניך, תעזור לי, שאני אבין את התורה. זה בוער בקרבו, דבקות ויראת השם. יש הרבה טובים, ברוך השם, לא אלמן ישראל. הרבה טובים, אם לא היה טובים, או אם מה שהולך בדור הזה כבר העולם היה נחרב. רק יש טובים ויש ירא שמיים, למה אתה בוחר להיות מהרעים ולא מהירא שמיים? צריך להיות מהטובים. תסתכל ישר, דבר ראשון אפשר לראות את זה על הזקיפות. דבר ראשון. שם סבתי, תפתחו ויגיד אותו. מה זה? הגמרא אומרת כחזיר, י' ב' מסכת ברכות, ירד מהר ולאט לאט אתה עומד לפני מלך מלכי המלכים בתחנונים לאט, בפחד, באימה, מגאון עוזו. תראה איך עולה יורד, עולה יורד. יש כאלה שתוך כדי העמידה. מה זה אתה קורא אשרי יושבי ביתך? גם אשרי יושבי ביתך, מה שחז"ל אומרים בדלת עמוד ב' מסכת ברכות, שמי שאומר אותה שלוש פעמים ביום מובטח לו שהוא בן העולם הבא, כותב המשנה ברורה, זה רק אם הוא מכוון למילים. מי מכוון למילים? מישהו מכוון למילים? ככה, להחתים כרטיסים. אז איך אתה מצפה אחרי זה שואלים, ולמה אני לא גודל בתורה? למה אני לא זוכר? יא חביבי, תראה איך אתה מתנהג, תראה איך אתה מתייחס לתפילה, תראה איך אתה מתייחס למצוות, תראה איך אתה מתפלל באיזה שעה, איך ברחוב של העיר אתה מתפלל עם הילד שלך הקטן, שזה החינוך שאתה מראה לו. איך הוא יגדל יהיה ירא שמיים? יראת שמיים לא צומחת על העצים, זה עבודה שצריך להשיג אותה. זה עבודה שצריכה התבוננות, שצריכה הקרבה, שצריכה מסירות נפש. זה לא יגיע לבד. אם הוא לא ינק יראת שמיים משדה אמו, מאיפה ינק? מהרחוב ינק יראת שמיים? על הראשונים אנחנו מצטערים, על זה שיש דור פרוץ. אתה תוסיף גם עליהם? צועק, מה עם האייפונים? ומה עם היראת שמיים? זה שאתה בא לבית כנסת, איזה שעה אתה מתפלל? במתי אתה מגיע? מה היה שם? על מי? ב-11? לא, ב-9:30-10. 9:30-10? מפוצץ? לא,
אז בוא, תקליט את השיעור, תלך תביא להם דיסקים. אני אומר להם כל בוקר, תבואו בנץ. לא באים בנץ? מה לעשות? אתה לא יכול לתקן את העולם, את עצמך אתה יכול לתקן. את עצמך, אדם יכול לתקן את עצמו. את הילדים שלו הוא יכול לתקן. את העירת שמיים של אשתו הוא יכול לתקן. הוא לא יכול את כל העולם. אז נסיים בסיפור בדיוק קשור לזה. היה פעם איזו ילדה אחת קטנה, משה, אתה שומע סיפור בשבילך. היה פעם איזו ילדה אחת קטנה, היה סופת טוריקן בחוף הדרומי-מזרחי של United States of America. אז כל הדגים, הסופה באה והוציאה את כל הדגים והסרטנים לחוף. כל החוף היה מלא דגים וסרטנים. עכשיו בארצות הברית לובסטר זה מעדן, סרטנים זה מעדן, גם דגים מעדן. אז כולם באו עם שקיות, עם זה, לאסוף, חינם, מלאים אופט. מה זה? 99, יש מוכרים 99 קילו סלומון. יש גם תולעים בזה. צריך לעיין בזה. טוב. בכל מקרה, אתה בעיה? מה תעשה? לקחו כולם סלומונים, לקחו בורים, לקחו כל מה שהיה, לובסטרים, לקחו, הגויים לקחו. באה ילדה אחת קטנה, ראתה חוף שלם, מלא בדגים וסרטנים ובעלי חיים, מהים. כולם מקפצים. כולם מקפצים. מה קרה? לא מצליחים לנשום. דג לא יכול לנשום מחוץ למים. מה עשתה? תפסה את הדג, נתנה לו נשיקה וזרקה אותו לים. אחר כך תפסה עוד דג, נתנה לו נשיקה, זרקה אותו לים. היה איזה אחד, אוסף את כל הדגים, אוסף, מסתכל עליה, אומר לה, בונה, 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 מה את עושה? אמרה לו, אתה לא רואה שדג יצא מחוץ למים? אמר לה, אז מה מחוץ למים? תראי כמה יש. הרים את הראש שלה, ראתה קילומטרים, קילומטרים של חוף, מלא, כל החוף מלא בדגים. אמר לה, עוד 5-10 דקות, עד שאת מגיעה לצד השני, מתים. הלך, את לא תספיקי את כולם. אמרה לו, נכון, את כולם אני לא אספיק, אבל את אלה שלידי אני כן אספיק להציל, אז אני רוצה להציל את אלה שלידי. אותו דבר, אנחנו לא נוכל לתקן את כל העולם ולגרום לכל העולם להתפלל בנץ ולהיות ירא שמיים ולדקדק במצוות, אבל אלה שלידינו כן נוכל להציל ולהכניס למים, את החבר, את האח, את הבן, את האישה, כל אחד, כן אפשר יהיה לתקן את החלקת אלוקים הקטנה שלו ולהשריש בו יראת שמיים. ותאמינו לי, זה מדבק. זה כמו אנטנה, תיירי שמיים, אפילו לא אומר לאף אחד כלום. מרגישים, כולם מרגישים. אי אפשר לזייף, זה לא עכשיו בוא ניתן לך איזה פרפרת פרשת ראה, ככה סוכריות ו... אם יש בבית אנטנה, אבא הוא אנטנה של יראת שמיים והוא דבק בהשם, זה בלי חינוך, לא צריך להגיד לילד תקום, הילד רואה איך אבא מתפלל, הילד רואה איך אבא מברך מתוך הסידור, ברכת המזון, הילד רואה איך אבא קם לנץ, הילד רואה איך הוא מתייחס, איך הוא מדבר לחכמים, איך הוא מכנס הילד רואה ילדים חכמים מאוד, מגיל אפס הם רואים, ואיך שהאבא מתייחס לתורה, למצוות, לדבקות, לאשתו, הכל ילדים קולטים ונדבק בהם יראת שמיים בלי מילים, בלי חינוך, בלי להגיד לו שב, קום, תעשה, תלמד, תסגור, דברך. מה אתה פידל קסטרו? מה זה כל התלונות האלה? שא, תעשה, תלמד. יא חביבי, אבל אתה לא לומד. מה אתה אומר לו תלמד? שב, קח ספר, מה אתה לוקח יתד נאמן? קח ספר, תפתח ספר, רשי, חומש, תגיד לו בוא, שב, תלמד איתי. הוא לא רוצה ללמוד איתך, הוא יראה אותך לומד, זה נכנס. גם אם נראה לך שלא נכנס, זה מחלחל. יראת שמיים מדבקת. זה אנטנה של אנרגיות שמדבקות. וכל מי שיהיה ירא שמיים, הילדים שלו יהיו ירא שמיים, אשתו תהיה יראת שמיים, היראת שמיים שלו תפוץ לכל המעגלים שסביבו. ככה זה עובד. ומי שיהיה שקרן, רמאי, נידח, צבוע, עם תחפושת של דתיים, זה מדבק, והילדים חכמים. ואם הילד רואה שאבא יראת שמיים שלו ברצפה, הילד יהיה יראת שמיים שלו מתחת לרצפה, כמו קורח, הם וכל אשר להם חיים שעולה. כי זה הולך ויורד, לא הולך ועולה, אם אין עבודה אינטנסיבית. אז הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו להיות ירא שמיים בתכלית, ולעבוד אותו, ולעשות רצונו כרצונו. מי שרוצה ספרים שלנו ודיסקים, USB, נמצא אצל אהרון בחוץ. הקדוש ברוך הוא יגזור עליכם ועלינו גזרות טובות, ישועות ונחמות. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ובחר בעליהם תורה מצוות, שמר אדוני חפץ מעצקו, יגדיל תורה ויאדיר.